אז אחר הצהריים טובים לכולם, אנחנו נמצאים בחלק ב' בשיעור מספר 10, שיעור חזרה. אנחנו עוסקים בעניין מאוד יסודי, בהבנת חוכמת הקבלה ובכלל בתחום של עבודת הנפש. הנושא הזה זה עיגול וקו, ואתם תראו שכל דבר שאנחנו נדבר מצד עבודת הנפש יתבסס באיזושהי צורה על הנושא הזה. מהי עבודת נפש בכלל? עבודת נפש זה שאדם מתייגע ומתקן את נפשו, בהמשך את נשמתו, את רוחו, את נשמתו, כדי לעבוד את בוראו. עכשיו, אולי זה נשמע קצת הגדרה מאתגרת, כי למה אני צריך להתייגע כדי לעבוד? אבל כשאנחנו נמצאים בעבודת נפש, אנחנו בעצם מתקנים את הכלי שיאפשר לנו לייצר את הקשר. מה שבחוץ אומרים, אתה מתקן את הכלי כדי שתוכל לקבל את האור. הבעיה שלנו עם ההגדרה הזאת, המודרנית, של לתקן את הכלי כדי לקבל את האור, היא שאנחנו מגדירים את הכל בתוך העיגול, כאילו העיגול הוא הכלל והעיגול הוא החשוב. אלא שלמדנו בחלק הקודם, שהעיגול נפסל ממה? ממה העיגול נפסל? מלקבל אור ישירות. מצוין. מלשמש להיות כלי קבלה, מלקבל את האור ישירות, מצוין. אז אם העיגול נפסל מלהיות כלי קבלה, ואני אומר, אני מתקן את עצמי כדי לקבל את האור, והעיגול מסמל את הקבלה של האור, אז זה אומר שאני מגדיר את הכל בתוך מסגרת העיגול. זה אומר שאני עושה שימוש בתורה כדי למלא את התענוג, את התאווה, את החשק הפרטי שלי. אם אני אומר ככה, אם אני אומר אני מתקן את עצמי כדי לקבל את האור, אז מה הדרך הנכונה להגיד את זה? קודם כל, הדרך הנכונה היא לכוון לזה, לא לזה, לא למה שאמרנו עכשיו, אלא למה שנגיד עכשיו. הדרך הנכונה היא לכוון לזה שאני משתמש בעיגול כדי לשרת את הקו. הקו מסמל את השותפות. הקו מסמל את היחד. הקו מסמל את העבודה שמובילה את האדם לקשר עם הבורא. וכשיש קשר של אהבה, בלב הכי יש קבלה של אור. אבל זה לא העניין, כי לפעמים אין קבלה של אור. אלא מה? אם אנחנו מתמקדים בעיגול ושמים את העיגול כלל, ומתקנים את עצמנו כדי לקבל את האור, ולא מגיע האור, כי לא חייב להגיע האור, גם אם תיקנתי את עצמי, הבורא, גם אם אני חושב שתיקנתי את עצמי, יכול להיות שהבורא רואה את התמונה בצורה שונה ממני, הרבה פעמים. אני רואה את התמונה בצורה שונה ממנו. אז מה יעשה אדם כזה? עכשיו הרגיש שהתייגע והתאמץ ותיקן את נפשו כדי לזכות בהערה הגדולה ולא הגיע ההערה הגדולה, מה יעשה? אחד משתיים, או שיקפור חלילה בהשגחה ויגיד, טוב, זה לא, הבורא לא כל כך מבין, וכל התואר על הראשונות כאילו שם חבל מחנק על גרונו, הוא מנתק, ומה זה חבל מחנק? הוא כאילו מנתק את הראש מהגוף. הוא מנתק את התפיסה, את ההשקפה, שהבורא הוא העיקר, הוא העניין, הוא הכל יכול, והוא שם את עצמו כאילו עליון, את הגוף שלו. או שהוא אומר, לא בשבילי, לא בשבילי, לא מתאים לי. למה? כי הוא מודד את הכל בעיגול, והעיגול נפסל מלהיות כלי קבלה, זה אומר, לא שמישהו עושה איקס ככה על העיגול, אלא שאי אפשר לקבל יותר באנוכיות, בפרטיות, אי אפשר. גם אם נורא נורא רוצה, ומשתוקק בצורה מאוד מאוד חזקה. הוא אומר, כל חיי רציתי להיות רופא, אבל לא מקבל ציון פסיכומטרי מספיק בשביל ללמוד רפואה, או שהבורא עשה אותו עם שכל לא מספיק חריף, או שהמציאות כיוונה אותו למקום אחר, או שלא יודע מה. אז אם ימשיך לנסות להנוס את המציאות כדי לקבל את התענוג כמו שהוא חושב שהוא יקבל את התענוג,
אז יכול להיות שהוא לא יקבל את התענוג, סליחה, לא יכול להיות, אז הוא לא יקבל את התענוג. כי אין רשע מת וחצי תאוותו בידו, ויש לו מנה רוצה 200. תעשו ניסוי, תבדקו, נגיד מישהו יתחדש בדבר שחשק בו רבות. נגיד אדם אוהב מחשבים, השקיע הרבה הרבה הרבה, עבד קשה, קנה מחשב מפואר. או נגיד אדם רוצה דירה או רכב מסוים, ועבד קשה והשיג. תשאלו אותו, נגיד קנה רכב, תגידו לו מה רכב החלומות שלך. נגיד עכשיו הוא עבד שנים, הביא רכב שנדיר כזה, שאין הרבה כאלה. תשאלו אותו מה רכב החלומות שלך, ב-99.9% מהמקרים הוא לא יגיד הרכב שהוא נוהג בו. הוא יגיד איזה רכב אחר שהוא 200, יש לו מנה רוצה 200. הוא קנה מחשב, הוא עבר לדירה. מה דירת החלומות שלך? קניתי דירה חדשה מהקבלן, קומה שמינית עם נוף. אני, החלום שלי זה פנטאוז. אוקיי, תעבוד עוד 30 שנה, תקנה פנטאוז. ואז תרצה דופלקס. או לא יודע, וילה, או פנטאוז יותר גדול, או במקום אחר. כל זה דוגמאות של העיגול. אלה דוגמאות שקל לנו להזדהות איתם, כי אנחנו רואים את זה בחוש, אנחנו רואים את זה אצל אנשים, אנחנו חווים את זה על עצמנו, שאנחנו פועלים רק עם העיגול, ושאנחנו אומרים שאנחנו נתקן את עצמנו כדי לקבל יותר בעיגול, אז בסופו של דבר אנחנו נשארים עם פחות ממה שהיה לנו. למה? כי קיבלנו הרבה, ועכשיו יש לנו חצי. אז קודם לפחות הרגשנו שעוד קצת ונשיג, עכשיו זה נראה כל כך רחוק. וזה הכל קורה בגוף אחד, הכל מדבר עלינו, התורה הזאת היא לא רחוקה. מה הפתרון? הפתרון הוא קו. הפתרון הוא לזהות את עצמנו דרך הערכים שלנו, ולא לזהות את עצמנו דרך ההשתוקקות הפרטית שלנו. באופן טבעי, אנחנו מחונכים לזהות את עצמנו דרך ההשתוקקות שלנו. מה אתה אוהב, מה בא לך לעשות, מה הילדים אומרים בא לי. היום גם מבוגרים אומרים בא לי, אבל ילדים בעיקר. בא לי זה, בא לי זה, אני רוצה כזה, אני רוצה כזה. זה עיגול. זה הזדהות עצמית, זהות עצמית של עיגול. אדם שמזהה את עצמו דרך העיגול, הוא לא יודע מי הוא, הוא רק מכיר את הרובד הכי הכי נמוך של נפשו, שזה הרובד הבהמי. כשהזוהר אומר בהמה, הוא לא מקלל, חלילה. הוא לא אומר למישהו שהוא בהמה כגנאי. הוא אומר בהמה כהתנהגות מסוימת, כאופי מסוים, שמחובר לצד התאווה, שמחובר לצד הנמוך. הבהמה, הראש והגוף שלה באותו גובה. אין לה קו, אין לה משהו שנמצא מעל, אין לה ערכים לבהמה. יש לה תכונות, תכונות אופי. תגידו מה, יש בהמות שומרות על צאצאיהם, יש בהמות, יש ציפורים שמחרפות נפשם עבור הלהקה שתנצל. ראינו אפילו פעם אחת סרטון כזה בנשיונל ג'אוגרפיק, שאיזה קוף הציל ילד, מה אין לו ערכים? לא, אין לו ערכים, לא יכול להיות לו ערכים. יש לו דפוסי התנהגות שמוטבעים בו בצד הבהמי שלו. יכול להיות שאפשר לאלף חיה, להתנהל בצורה כזו או אחרת, שזה יראה כאילו יש לה ערכים. אבל בפועל יש לה תכונות הישרדות. אלא שהאדם אמור להתנהג בצד הערכים שלו. היות האדם אדם זה שהוא מוגדר על צד הערך. זה מה שהופך אותו לאדם, זה מהלך על שתיים. שהראש שלו נמצא למעלה, הלב אחר כך יותר למטה, והכבד יותר למטה. שהתאווה של האדם, שבמקרה הזה אנחנו ממשילים אותה לעיגול, אפשר להסתכל על זה בעוד דרכים, אני אומר מראש, זה לא משהו מוחלט איך שאני מציג את זה, אבל לצורך המשל, התאווה של האדם זה העיגול, אז כל עוד הוא כפוף לעיגול, הוא מתנהג כמו בהמה.
שהוא מתחיל לפעול עם ערכים, הוא מתנהג כמו אדם. עכשיו, מה זה עם ערכים? זה אומר שנגיד יש לו השתוקקות למשהו, יש לו חשק לדבר מסוים לאדם. עכשיו, הוא משתוקק, מתחשק לו. מה אדם שמתנהג כמו בהמה עושה? הוא עושה רציונליזציה, הוא לוקח את הראש, את הערכים, את ההיגיון, ומכפיף אותו להשתוקקות. נגיד יש לו השתוקקות לכבוד. אז עכשיו הוא לוקח את הכבוד הזה, ומסדר תוכנית מחשבתית שלמה, ומקפל את כל הערכים שלו לטובת אותו כבוד. איך אני אשיג את הכבוד? כבוד זה תאווה. למה אתה רוצה כבוד? אלא מה? כשהדרך הנכונה, הזיווג דעקה, הקו, הדרך הנכונה לפעול, היא לקחת את ההשתוקקות ולהשתמש בה, בעיגול, בתאווה, ברצון, להשתמש בזה לטובת האדם. איך עושים את זה? נגיד, אדם יש לו מים, מברך לפני שהוא שותה. מה, הוא לא משתוקק למים? יכול להיות שהוא מאוד צמא והוא משתוקק למים. הברכה זה סימן שמחבר את האדם לקונו, שמחבר אותו לערך. באופן פשוט, ברכה, אמירת תודה. לפי הקבלה אנחנו לומדים שברכה זה מלשון חיבור, כמו מצווה, מלשון צוותא. ברכה כמו הברכה, בכף. אז מצווה, יש לה כוח לעשות צוותא, יש לה כוח לחבר. זה הכוח של הקו. הקו יוצר רציפות מהאינסוף עד לעולם הזה. מהערך הכי עליון של תפיסת הבורא שיש לנו, של הקשר שלנו עם השם, ועד להשתוקקות הכי הכי גסה, גסה הכוונה הנמוכה, שיכולה להיות לאדם. עכשיו, אני עושה כאן סוגריים של זהירות, הדברים אינם כפשוטם, זאת אומרת שתאוות מלובשות בהרבה קליפות. צריך לעשות עבודה מודרכת וחכמה לפני שבאים ואומרים, אני, התאוות שלי, זה דבר גדול כי אני מחבר את זה לקו. לא ככה, לאט לאט, לאט לאט. קודם בואו נחבר את הברכה למים, אחרי זה נחבר את האנוכיות מול החברים, אחרי זה נעבוד על ההתבטלות לרב, בהמשך נוכל לעבוד גם עם רצונות גדולים יותר. אז זו הקדמה שעושה הפרדה בין חוק השלילה לחוק החיוב לחוק התנועה, או מחברת אותם אם תרצו. מי זוכר מה זה חוק השלילה? פסול לקבל אור ישיר. נכון, שהעיגול פסול מלהיות כלי קבלה. זה חוק השלילה, הוא נקרא שלילה כי הוא לא יכול, הוא אסור לו לקבל את האור. אסור, בעצם אסור לקבל בפרטיות. האור לא יכול, מה זה אסור? האור לא מדבק בעיגול. זה הנוסח כאן. אנחנו מסבירים את זה להיות העיגול רצון לקבל, והאור השפע, שהשפע לא יכול להתקבל ברצון לקבל ככה, כמו שהוא. מי יודע או יודעת מה זה חוק החיוב, חוץ מארז? מי זוכר? או זוכרת? יפה. בכלים של השפעה, ביחד. מצוין. אז זה חוק החיוב, שהקבלה יכולה להיות רק ביחד. רק בכלים של אור חוזר. שקראת לזה יפה, כלים של השפעה, כי האור חוזר נובע מהמעבר הזה מקבלה להשפעה. בתחיית האור בעצם אנחנו מייצרים אור חוזר. מה זה תחיית האור? אנחנו יכולים לדחות את האור? אנחנו דוחים את הרצון. וחוק התנועה שמחבר את שניהם, מהי התנועה? זה שמעביר את הרצון הגס לרצון הנכון. יפה. ואיך אנחנו ננסח את זה כאן, בשפה של התעס? אני יודע, זיווג דק, אה? נכון, מצוין. מצוין. אז אנחנו בעמוד למתת. אני אחזור על מה שארז אמר, למקרה שזה לא שמעתם טוב.
שמעתם לא טוב, התנועה היא מחברת בין חוק השלילה לחוק החיוב, בפועל זה אומר המעבר מההשתוקקות הפרטית לערך של שותפות כלשהו. בחוכמה זה נקרא זיווג דעקה, שעוברים מהעיגול אל הקו, או ביוזמה משתמשים בעיגול לטובת הקו. בעצם הקו משתמש בעיגול. זה יכול להיות בצורה שזה מגיע אלינו כמציאות, ואז אנחנו עושים את המעבר. זאת אומרת, התגלה לי רצון כלשהו, ואז אני עובר לקו, וזה יכול להיות בצורה יזומה. זאת אומרת שיש לי ערך מסוים שאני רוצה להגיע אליו, ואני רואה שאני צריך להפעיל השתוקקות כדי לעורר את הרצון לערך הזה. כמו נגיד, אני יושב בסעודת חברים, ואני אוכל קצת חריף בתחילת הסעודה כדי לעורר עוד יותר את התיאבון, את ההשתוקקות. למה? כדי לאכול ביחד עם החברים. או עושה קצת לחיים כדי לעורר את התיאבון, ולייצר אווירה שהיא פחות עם אגו בין החברים. נגיד, לדוגמה. אז מערך אני הולך להשתוקקות. אוקיי. אנחנו קוראים למעלה בעוד ג', נקרא את עוד ג' עד הסוף, מההתחלה עד הסוף, ונעבור לעוד כף למטה. כותב כך, העיגול אינו דבוק באינסוף, אלא מקושר בו דרך הקו. העיגול הזה היה בלתי דבוק עם אור האינסוף הסובב עליו מכל צדדיו. שאם ידבק בו, במי בעיגול, יחזור הדבר להיות כמות שהיה. ויהיה מתבטל באור אינסוף. מה היה? היה אינסוף עם האור בתוכו, שהיה בטל בו האור ולא היה מורגש באינסוף. היה בטל הכלי באור ולא היה מורגש. ועכשיו נעשה צמצום, התגלה כלי חדש, וחוזר האור להעיר אל אותו הכלי. מה יקרה? אם יתקבל בו, יחזור המצב להיות בדיוק מה שהיה. כמו מישהו נמצא במים, וראשו מתחת למים, ואז, כמשל, רחוק, אבל משל, ואז מתרוקן המים כי יש, נגיד, שפל, והוא מרים את הראש מעל המים. עכשיו הוא צריך לעשות פעולה מסוימת. אם יישאר באותו מקום, תבוא הגאות, ועוד פעם ייכנס מתחת למים. המשל לא מדויק, אבל הרעיון אומר שחוזר האור אל הכלי, אם הכלי יקבל אותו כמו שהיה באינסוף, יחזור להיות מה שהיה באינסוף. כי אין פה זמן ברוחניות. יש פה סיבה ותוצאה. אם הסיבה נמצאת עכשיו, אז גם התוצאה נמצאת. אם האור ממלא את הכלי, גם אם עכשיו בעולם הזה, אחרי 5,000, כמעט 6,000 שנה של עבודה, ועולמות רוחניים שהיו לפני וכולי, אם יחזור המצב עכשיו, יתמלא עוד פעם העיגול באור, בלי שום גבול, יחזור להיות כמו שהיה באינסוף, נקודה. ולא יתראה כוחו כלל. כוחו של מי? כוח הצמצום לא יתראה כלל. כוחו של הכלי. הכוח של הכלי זה כוח הצמצום, נובע מכוח הצמצום. ויהיה הכל אור אינסוף לבד כבראשונה. לכן העיגול הזה סמוך אל עיגול אינסוף, ובלתי מדבק בו. וכל עיקר התקשרות ודבקות העיגול הנעצה להוא, עם אינסוף המעציל, הוא על ידי הקו ההוא הנעל, אשר דרך בו יורד ונמשך אור מן אינסוף ומשפיע בעיגול ההוא. מה אומר באופן כללי? עכשיו, אחרי הצמצום, כל הדרך של הכלי לקבל את ההערה זה רק דרך הקו. הכלי, הכוונה, העיגול, והקו זה מה שמקשר בין האור לבין הכלי. מה זה אור? אור, כשאנחנו אומרים, אנחנו נתכוון, תלוי במסגרת שאנחנו מדברים, או להשתוקקות או לתענוג. אחד משניהם. השתוקקות לתענוג, אבל לפעמים אנחנו נדבר על האור, נגיד עכשיו, אם האור לא מדבק בעיגול, אז הוא מפריד בין האור לעיגול. אז העיגול זה ההשתוקקות והאור זה המילוי של התענוג. אבל אם נגיד דוחה את האור לאחוריו, אז מה הוא דוחה לאחוריו? הוא דוחה את ההשתוקקות, את הרצון. הוא אומר, אני לא משתמש ברצון הזה יותר, כי את התענוג הוא לא יכול לדחות.
אנחנו לא עובדים על התענוג עצמו, אנחנו עובדים על הכלי. עוד כף למטה, מדברת באור פנימי, וכל עיקר התקשרות ודבקות העיגול הנאצל, הוא עם אין סוף המעציל. אומר כך, האור המתפשט מהאין סוף אל הנאצל, נקרא בשם אור ישר, אור ישר. האור המתפשט נקרא בשם אור ישר. והאור הזה מתקשר בנאצל. איך הוא מתקשר בנאצל? הרי הצמצום. היה צמצום על הקבלה. אז איך הוא מתקשר בנאצר? אלא על ידי מלבוש של אור חוזר. העולה מהמסך הוא למעלה בכוח זיווג דעקה. בא אור לאדם, האדם אומר, מסך, אני דוחה את האור. דוחה את האור, מייצר כלי חדש. הכלי החדש הזה שנוצר, רשאי לקבל את ההערה. שעניינו התבהר להלן ונקרא בשם התקשרות. מה הכוונה התקשרות? שלא, זה לא מילוי, זה שונה ממילוי. התקשרות זה קשר, נוצר איזשהו קשר. נוצר איזשהו חיבור, אבל לא מילוי כמו שהיה. אם היה רוצה להגיד שממלא אותו בחזרה, היה כותב שהיה מתמלא. היה אומר שהתבטל הכלי בפני האור, אבל הוא לא ממלא אותו. בחזרה הוא יוצר התקשרות כלשהי. משום שאור חוזר זה העולה ממסך, לבחינה ד' מהקו הישר, הוא מחזיק ומדפיס האור העליון בעיגול. מה העניין של בחינה ד' שאנחנו נמצאים אחרי הכלי שהיה באינסוף? הכלי שהיה באינסוף הוא בחינה ד', זה לפני שהיה הזדקחות של הכלי. זאת אומרת, הבחינה ד' הזאת, הכוונה זה הכלי שאנחנו מדברים עליו. זה לא שהוא מבדיל אותו משאר הבחינות כרגע, אלא פשוט אומר, זה הכלי שאנחנו עוסקים ממנו, קורא לו גם בחינה ד', קורא לו גם עיגול, קורא לו גם מלכות דה אינסוף, או כלים דה עיגולים שנוצרו אחרי הצמצום. משום שאור חוזר זה, העולה המסך דה בחינה ד' מהקו הישר, הוא מחזיק ומדפיס את האור העליון בעיגול, באופן שבמקום שהאור חוזר אינו מלביש את אור העליון, נחשב אותו האור כלפי הנאצל כמו שאינו. שימו לב, במקומות מסוימים כתוב, נגיד, אין אור בלי כלי. או שהבורא צריך את הנבראים. או שהקיום של הבורא הוא, אצל, הוא בזכות הנבראים. כי אם אין מי שיתפוס את ההטבה, אז אין מי שיטיב. כל זה... זה, איך נגיד בעדינות, זה לא מדויק. זה שם את הבורא תלוי בנברא, והבורא לא תלוי בנברא. הנברא תלוי בבורא. כאילו לוקחים את הקשר של הבורא והנברא ושמים אותם שווים. אומרים, כמו שאם לא היה בורא אין נברא, אז אם אין נברא אין בורא. כי מה שאני תופס, על מה מסמכים את זה? על מה שאני תופס זה מה שקיים. שגם... אנחנו לומדים על זה במוח האחורי, בהקדמה לספר הזוהר, שהאדם תופס, מה שקיים עבור האדם זה מה שהוא תופס, אבל זה לא אומר שמה שקיים זה מה שהוא תופס. יש קיום מעבר לתפיסה של האדם, כמו שהאדם לא יכול לתפוס גלי רדיו. צריך טרנזיסטור כדי לתפוס גלי רדיו, כמו שאני לא יכול לראות את האינטרנט, אני צריך מסך שיראה לי את הפולסים החשמליים שעוברים, ואת התוכנה שנמצאת דרך המסך עצמו. אז מה אני אגיד? אם אני לא תופס, זה לא קיים? לא נגיד ככה. אלא מדייק פה, נחשב אותו האור כלפי הנאצל כמו שאינו. כי בעצם האור קיים, אי אפשר להגיד שהאור לא קיים, אלא שאני לא תופס אותו עכשיו. למה אני לא תופס אותו? מה חסר לי כדי לתפוס את האור? כלי. יותר מדויק? זה נכון ש... נכון, עוד יותר מסך. מדויק. מסך. עוד יותר מדויק? כן, יותר מדויק מזיווג דקה, גם אפשר להגיד? שזה צמוד לערך.
אוקיי, אז זיווג דעקה זה מה שמייצר לי את מה שאני צריך, אבל מה מייצר זיווג דעקה? רצון, רצון. רצון ליתר דביקות. יפה, מצוין. כלי השפעה שנקרא כלי דור חוזר. זה מה שחיפשתי. כל מה שאמרתם נכון, אבל חלקי. הרצון או הכלי, זה מה שיש לי מהאין סוף. זה העיגול. הערך הוא מה שמחבר אותי, הוא החלק העליון, החלק של הקו בזיווג דעקה. הזיווג דעקה הוא מייצר, אגב הערך, הוא מייצר את הכלי שנקרא כלי דאור חוזר, שזה כלים של השפעה, שבזה יכול להתפשט האור. זה אומר שבמקום שהאור חוזר אינו מלביש את האור העליון, נחשב אותו האור כלפי הנאצל כמו שאינו, כי אינו משיג אותו בלי המלבוש הזה שנקרא אור חוזר. והתבהר עוד להלן. וזה, נסיים את האות וניתן זמן לשאלות, וזה דומה להבדיל לנר של חלב, שאף על פי שעיקר כוח ההארה נמשך ממידת החלב שבו, מה זה החלב? העיגול, המסך, הכלי, האור חוזר? העיגול. נכון, נכון. עיקר כוח ההארה נמשך ממידת החלב שבו, עם כל זה אין האור מתקשר בחלב, אלא בפתילה. ובמקום שנגמרת הפתילה, מתקבע נר. אף על פי שנשאר שם עוד חלב מרובה. תראו איזה משל יפה. בעצם, האדם, הרצון שלו, העיגול משול לחלב, יכול להיות המון חלב, אבל אם אין פתילה, לא ידלוק. יכול להיות קצת קצת חלב, אבל יש פתילה, ידלוק. פשוט. אז לפי מה אנחנו מודדים? לפי האור חוזר. ועדיף, עדיף להשתמש בקצת חלב עם פתילה, מאשר בהרבה הרבה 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 חלב בלי פתילה. כי האור לא יכול להתאפס בחלב. ונתנו דוגמה בשיעור של הרב. אם ניקח משהו שהוא קצת יותר דליק, לא חלב, ניקח גז כלשהו או דלק או משהו כזה, ולא נשים פתילה, לא נשים מסך, לא נעשה זיווג דעקה, לא נעשה תהליך של כוח התנועה שמעביר אותו מהמצב הגולמי שלו למצב שאפשר להשתמש בו, אז יהיה פיצוץ. ותראו כמה הדברים מדויקים בנפש. איזה פלא פלאים שזה ככה. שאדם יש לו השתוקקות גדולה, לוקח חזק את ההשתוקקות שלו, אחרי זה מתפוצץ, אחרי זה קורס, אחרי זה נעלם, אחרי זה נכנס לדיכאון, אחרי זה מתעצבן. למה? כי לא עבד עם מסך. אין מי, אין כזה דבר שעובדים עם מסך ומתעצבנים או נכנסים לדיכאון או כאלה. מתי זה קורה? כאשר לא עובדים עם מסך. עבדת עם מסך למטרה אחת, השפעה? אתה יכול לשאול את זה פתוח בבקשה? סליחה. עבודה עם המסך, יש לו מטרה אחת, השפעה? לא, אתה יכול לשאול את השאלה בצורה פתוחה בבקשה? שיש כמה אפשרויות, לא רק כן או לא. כן, נכון, שוב. לעזור לך נחום, השאלה של נחום זה מה עבודת המסך? או מה המטרה של עבודת המסך? ככה אני הבנתי אותך נכון, נחום? נחום, אתה איתנו? טוב, אז אנחנו נעלה לנחום שעבודת המסך, המטרה שלה זה לייצר כלים של אור חוזר שבהם או בעזרתם אפשר לייצר קשר עם הבורא. זאת מטרת עבודת המסך. עושים את זה כדי לתקן את ההשתוקקות, את העיגול, עוד קצת ועוד קצת ועוד קצת ועוד קצת, עד שנוכל להגיע להטבה השלמה, לקשר השלם עם הבורא. אז אם אני חוזר לשאלה המקורית שלך, המטרת הביניים זה לבנות כלים דהשפעה, אבל המטרה הנעלה יותר זה לייצר קשר עם הבורא, והמטרה עוד יותר נעלה זה לעשות נחת רוח, בעצם לקבל בעל מנת להשפיע. זה עונה לך?
אוקיי. עוד שאלות. זה שאלה או שאת משתפת אותנו? אני אמרתי את הדרך. אוקיי, אז תחזרי בנקודות, בבקשה. כשאני עושה אור חוזר, אז בעצם האור חוזר, הוא בונה בתוכי את הכלי הראוי לקבל את התענוג, כדי שאני לא אתפוצץ. אז בעצם אני מחזירה, הרי אני משתוקקת לקבל אור, ואני לא ראויה עכשיו, כי אני צריכה לעבוד בדרך של הקו, כדי לעשות את כל הזיברות והכאה, חוזר להיות כלי ראוי לקבל את התענוג. אז בעצם זה מוביל אותי לכוון להיות כלי ראוי לקבל כדי שחלילה אני לא אתפוצץ או שאני... שלא תחתי. כן. נכון. שלא יהיה חטא בעצם. החטא זה שמקבלים את ההערה בצורה לא מתוקנת. ומה שזה עושה זה מקלקל עוד יותר. זה הנקודה. אתפוצץ. זה, ואז אם זה מקלקל עוד יותר, זה אומר שפעם הבאה יהיה לנו יותר לתקן, ושפספסנו הזדמנות. כל פעם שאנחנו לא מתקנים משהו שיכולנו לתקן, אחרי זה יבוא בצורה יותר מאתגרת להגיע, לתיקון. ומה שאמרת, זה המהלך. על הפרטים, איך לדייק אותו מבחינת הנוסח, אני לא אתעכב עכשיו, אבל המהלך הוא כזה, שאנחנו מגלים רצון מסוים, אנחנו דוחים את הקבלה ברצון כדי לייצר כלי חדש שיכול לקבל במידה או בצורה, אתה יכול לומר בצורה מסוימת שהיא נכונה. למה אני אומר בצורה ולא במידה? כי יש דברים שצריך לשנות ממש את הצורה שלהם ולא רק את המידה. אפשר להגיד, אני רוצה לאכול הרבה, אני אעשה מסך, אני אוכל קצת. לפעמים אתה צריך לא לאכול בכלל. ולפעמים הפוך. התאווה של האדם היא להימנע מאוכל. יש היום, אנחנו חיים במציאות קשה מבחינה של אתגרים נפשיים שאנשים חווים. ונגיד אנורקסיה, זו מחלה שהתענוג שמתקבל בה הוא הפוך מהטבע של הרצון. זאת אומרת שצריך לעשות מסך על הצמצום באוכל. על התפיסה הזאת שאומרת אני צריך להיות רזה או שאני צריך לאכול קצת או שאוכל זה דבר לא טוב. אז בגלל זה אני לא נשען על המקום של המידה, אלא דווקא על המקום של הצורה. כי ברגע שאני משנה את הצורה, אז אני משנה את הצורה בהכרח, אני אמור לשנות את הצורה למשהו שהוא מקדם אותי אל הערכים, ואז זה לא נצמד לחומר מסוים של יותר, פחות או מידה. יש עוד שאלות? בבקשה. אוקיי. אז נמשיך לאות הבאה. אומר בלמד, למעלה, למד קטנה, באות ג' בארי, אומר, הוא, וכל עיקר התקשרות ודבקות העיגול הנאצל, ההוא, עם אין סוף המעציל, הוא על ידי הקו ההוא הנעל, אשר דרך בו יורד ונמשך אור מן אין סוף ומשפיע בעיגול ההוא. אז מה זה למד? הוא מדבר על הקו ההוא, אשר דרך בו יורד ונמשך אור מן אינסוף ומשפיע בעיגול ההוא. תראו כמה מיסטי זה יכול להיראות. כמה מנותק. כאילו בן אדם יכול עכשיו לעצום עיניים, לדמיין את האורות באים אליו, והוא מחובר לאינסוף. ודרך אגב יש מדיטציות או התבוננויות כאלה שהן נכונות, שיש להן כוח. אבל זה צריך להישען על קשר. זה חייב להישען, צריך להתאפס במשהו. חייב להדפיס את זה במציאות של העולם הזה. כמו אדם ידמיין, אני מלך העולם וכולם אוהבים אותי וזה, אבל הוא יוצא מהחדר שלו בבית ורב עם כולם ולא מצליח לסעד את החיים שלו ושום דבר. איזה מלך ואיזה עולם. איזה אור אינסוף יתפס בך אם אתה לא תהיה חלק מכלל רוחני אמיתי. כן, יש לך שאלה? יפה. אז דוד אומר שאפשר להשתמש בדברים האלה גם לדבר טוב. אם אדם באמת רוצה לעבוד, נגיד, על הקשר שלו עם הזולת,
הוא יכול להשתמש בהתבוננות ומדיטציה, ולדמיין את הקשר עם האינסוף, או כמו שאומר האריזל, שבתפילה אנחנו מתפללים אל האינסוף. אז מה זה להתפלל אל האינסוף? זה איזשהו דמיון שהאדם עושה לעצמו, שהוא מכוון לפי המסגרת, הצורה, המבנה של העולמות העליונים, והוא יכול לקבל מזה הרבה כוח לתקן את עצמו. לא הרבה אורות, הרבה כוח לתקן את עצמו. מה ההבדל? אם הוא מנסה לקבל מזה הרבה אורות, אז הוא יוצא מהמקום הזה שלו, וכל דבר קטן שמוציא ממנו את האור, הוא מתעצבן עליו, הוא כועס עליו, זה מפריע לו. אבל אם הוא עושה את זה כדי לתקן את עצמו, אז הוא מזהה את המציאות האדירה, הרוחנית, שיכולה להיות בעולם, ואז הוא יכול להשתמש בזה לתיקון. ואז שהוא פוגש משהו, השאלה אם הוא מסתכל על החיים כאתגר שהוא צריך לתקן את עצמו, או כעולם שצריך לספק לו את התענוג הפרטי שלו. הבדל שמיים וארץ, הבדל של רוחניות וארציות וגשמיות, איך הבן אדם תופס את העולם. אז לדוגמה כאן, כל חבר שנמצא פה בבית המדרש, יש לו תפקיד. אין כזה דבר שלמישהו אין תפקיד. יש תפקידים מוגדרים ויש תפקידים לא מוגדרים. אבל למה לכולם יש תפקיד? כי אנחנו חלק מאותו כלל. אנחנו כולנו עובדים על השותפות שלנו ביחד. עכשיו בשיעור, יש לכם תפקיד לשאול שאלות, יש לי תפקיד למלא את התשובות. יש לי תפקיד להעביר את השיעור, יש לכם תפקיד להיות כאן נוכחים. מה, זה לא כי זה רוחניות ויש עכשיו שכינה ששורה, זה גם זה, זה גם זה. אבל השכינה, מה היא באה לעשות? היא באה לתת לנו תענוג, ללטף אותנו, להגיד לנו, כל הכבוד לכם, יופי, אתם לומדים תורה, איזה צדיקים אתם, חמודים שלי. לא, היא עושה קצת ככה, קצת, לתינוק שבאנו, לילד הקטן שבאנו, היא עושה ככה. אבל אז היא אומרת לנו, אוקיי, תודה לכם, אני עכשיו בגלות, אומרת לנו השכינה. השכינה עכשיו בגלות. היא שואלת, האם אתם עוזרים לי להתייחד בחזרה עם בעלי? האם אתם מחזירים אותי אל הקדוש ברוך הוא? האם אתם מחברים אותי עם השם יתברך? השכינה זה כלל נשמות ישראל, זה לא איזה משהו מיסטי שנמצא איפשהו באיזה עולם רוחני רחוק. זה כאן, היא נמצאת כאן. והיא שואלת אותנו, האם אתם אוהבים אחד את השני? ככה היא באה ושואלת אותנו. נשמות ישראל היקרות, האם אתן אוהבות נשמה את חברתה? האם אתן מוכנות להסתכל מעבר לפירוד הגשמי? מעבר למכשולי הזמן ולהתחבר באמת? ככה היא שואלת אותנו. היא נותנת לנו אור כדי שנתחבר, היא לא נותנת לנו אור כדי שנצעק על השכנים שלנו. אבל אדם שמחובר לעיגול שלו, מושך את האינסוף לתוך העיגול ומתפוצץ. מקבל שכל גדול והולך חס ושלום נגד התורה. או הולך נגד הרוחניות או נגד הכלל. במקום לקבל שכל גדול ולהעמיק יותר איך אנחנו פותרים את הבעיות האמיתיות. בעל הסולם, תראו איזה שכל היה לו, כמה דברים יכל לעשות. יכל להמציא בעל הסולם, כל מה שהמציאו בעולם יכל להמציא פי 10. פי 1,000, תראו איזה שכל, אין שכל כזה בעולם. אין. זה אחד ל-1,000 דורות כזה דבר. תראו, לקח את כל העולמות הרוחניים, סידר אותם, חיבר אותם עם המציאות הגשמית הנפשית, כתב הכל לבד, ישב, כתב הכל לבד, בצורה מסודרת, בעל הסולם כתב ספר שנקרא פנים מהירות ומסבירות. אז פנים מהירות ומסבירות, זה פירוש על העץ חיים, לאריזל. גם זה פירוש על העץ חיים לאריזל, הטס שאנחנו לומדים. מה ההבדל? הוא ראה שפנים מהירות ומסבירות קצת קשה ללומדים. שם אותו בצד, כתב מחדש. כתב את הטס. מה, לא יכול לעשות AI? לא יכול להמציא אינטרנט, מחשב? לא יכול לעשות חבילות דואר שעובות יותר מהר ממקום למקום? יכול. אבל מה עשה? נתן לנו תורה שהיא כוללת את כל הדברים האלה. נתן לנו את תורת אצילות. נתן לנו את התורה העליונה שבכוחה לחבר הכל. אז אם אנחנו רוצים להיות חלק, אני רוצה להיות חלק מהדבר הזה, כמה שאני יכול. אבל אני רוצה להתאמץ כדי להיות חלק מהדבר הזה. מקווה שגם אתם. אני רואה שחלקכם רוצים. אז זה הזמן שלנו, זה הכוח שלנו להחזיר
להחזיר עטרה ליושנה. להחזיר את הקשר בין השכינה לבורא. זה הכוח שלנו, וזה לא מיסטיקה. זה לא מיסטיקה שלומדים את זה באמת. זה מה שנקרא להקים לשכינתה מאפרה? כן, נכון. אפר זה הרצון לקבל. להקים אותה מאפר זה להוציא את התפיסה שלנו אותה כמשהו שהוא באפר, שהוא אמור לתת לי תענוג. ולחבר אותה לזה רנפין דאצילות, לחבר אותה לקדוש ברוך הוא, שזו תפיסה של קדושה, של השפעה. תפיסה של קשר. נכון, נכון מאוד. תודה, איזה הסברים מדהימים. כל אחד מכם, אני אוסיף עוד מסומסום שלו להבנת המילים. תודה רבה. בשמחה. טוב, עד כאן להיום. בעזרת השם שהדברים יחלחלו אל נשמתנו. ונהיה יותר חזקים בדרך השם, ונתקרב באמת. אז שיהיה לנו ערב טוב ושקט. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.